ברכה לכולכם. יש לנו פרשת השבוע כי תבוא. הפרשה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, כי אנחנו אחרי תהליך מאוד ארוך של שופטים, של התבוננות בראה, של חוכמת היציאה למלחמה נגד היצרים של עצמנו, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, פרשת כי תצא. לכן פרשת השבוע הזאת עוסקת בכמה דברים, כאשר החשוב בעיניהם זה פרשת הקללות. ומה כל כך חשוב בזה? כי פרשת בחוקותיי הזכירה בין תת קללות, 49 קללות, ופרשה הזאת מדברת על כפול, על צח קללות, על 98 קללות. מה, הקדוש ברוך הוא כל כך שונא אותנו ולא נחה דעתו עד שהוא מקלל את בניו היקרים? והתשובה היא חס ושלום, אלא הקללות האלה בעצם יוצרות חומה. כאשר אדם מתבונן בהם ונכנס לשוק פנימי ולהלם ואומר, מה לי ולדברים האלה, מה אני צריך לעשות כדי לברוח מזה? ואנחנו מבינים שהעולם הזה הוא עולם כזה שאנחנו מאוד מאוד נוטים בחלק הגופני, המטריאליסטי שלנו, ליפול לתוך החייתיות, החייתיות והבהמתיות שבנו, להיות מאוד חומריים לכל פיתוי החומר והיצר, כאשר המחשבה היא שהנהנתנות היא לרגע קט, וזה ישרוד ויחזיק לנצח. אבל האמת תאמר שזה מחזיק רגע קט, בשלומים האלה בעולם הזה, בעולם הבא, בגיהנום, בכף הקלע, נורא והיום לדורי דורות, וגם אם היינו צדיקים גדולים, יורידו אותנו לשאול תחתית, כיוון שעד 10 דורות אנחנו אחראים לכל ילדינו את הקורות איתם אחר כך, ויש אומרים גם לתלמידינו, וגם הפוך, אם ילדים הולכים בדרך הטובה, אומר הזוהר הקדוש, ברא מזכה אבוה, הבן, הבת, מזכים את ההורים שלהם, מדי אמירת תהילים, משניות, לומדים עבורם, מקדישים עבורם, מעשים טובים, תורה ומצוות וכדומה. ולכן הדבר החשוב לקחת עליה הפרשה הזאת, היא כבית ראשון נחרב בעבור עוונות ראשונים שהיו, שנאת חינם, כמובן שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות, בית שני נחרב במיוחד בגלל שנאת חינם ולשון הרע, וזה עדיין מקומם בקרובנו וזה הרבה יותר גרוע. לא לקחת ולא למעט בכבודם של השלוש עבירות הגרדיניות, שפיכות דמים ועבודה זרה גילוי עריות. לכן כנגד הקללה הזאת, אנחנו עדיין לא חזרנו עדיין מהגלות הנפשית שלנו. ובינינו וישמח ליבנו, ערב שבת מבורך לכולכם, השתא בגאולה בזמן קריב, ונאמר אמן.